المشاهدين والمشاهدات، متصفحي موقعنا على الإنترنت www.العمرية.com. عزيزاتي المتصفحات، نرحب بكم في نشرة جديدة من نشرات الصحفي الصغير في العمرية الخضراء، وأرجو أن تكونوا معنا لنطلعكم على خبر يشرح صدوركم وينسيها العناء. احتفلت عمرياتنا الخضراء اليوم الخميس 29 من تشرين الثاني 2012 بيوم الحضر انعكست الأضواء. تنوعت فعالياته الفنة ومحطاته القيمة وألعابه البناء. كسبت أدواره بين الشرطة الجماهيرية وتلاميذ العمرية الخضراء. الصفوف الرابع يقعدوا على المدرج كل صف مع المعلم بتاعتهم يقعدوا جنب بعض. الصفوف الثواني بتوجيه مربيها الأفاضل. الصف الأول والثاني اللي خلص ياخذ لاصقات ويسند على صف. حقكم التعاون لتوعية السلوكيات الحذرة، واللي ما خلصش من الصفوف الأول والثاني يخلص يلا. اكتشاف تلاميذنا إشارات المرور وشتى جوانب الإثراء. وهكذا وصلنا لنهاية موجزنا. نرجو أن تكونوا قد استفدتم باستماعكم لأروع الأنباء. والسلام عليكم. الثالث والرابع سنة يروحوا ودمتم في رعايته الشماء. אוקיי, לי קוראים זוהר, זוהר שררה. אני משמש בתפקיד שלי מזה כשנה כשוטר הקהילתי, מפקד השיטור הקהילתי של העיר טירה. השיטור הקהילתי הוא מה שנקרא קהילה במשטרה. התפקיד שלי זה לארגן בין השאר כמו יום כזה שהוא יום של זהירות בדרכים. אנחנו כרגע מתארחים בבית ספר לעומריה, בית ספר יסודי. כ-600 תלמידים פה נהנים מיחסי קהילה משטרה. כשאנחנו מרוויחים מכך, הרווח הכי נקי שלנו זה הזהירות בדרכים. שלפחות אנחנו מלמדים את הילדים, כמו היום, איך להתייחס בהגנה האישית שלהם לגבי העניין של זהירות בדרכים ובטיחות בדרכים. איזו תחנה זה מתאר? אוקיי, אנחנו נמצאים כרגע באמת באיזשהו יום או ימים היסטוריים שלפני כשבוע, אומנם עדיין לא הייתה פתיחה רשמית, אבל כבר מתחילה לעבוד תחנת, מה שנקרא תחנת משטרת טירה, שהיא תחת משטרת טייבה. התחנה בטייבה שנמצאת על כביש טירה טייבה, נגזרת ממנה התחנה פה שקמה. התחנה הזאת תכיל עשרות שוטרים ותיתן מענה לטירה בצורה היותר טובה ממה שהיה עד היום, בצורה יותר יעילה. איך אתם מפעילים את התלמידים? אוקיי, אז כמו שאת רואה, ביום הזה התלמידים פה עוברים מתחנה לתחנה, כאשר יש לנו גם ביחד עם רשויות ההצלה, כמו כיבוי אש וכמו מגן דוד אדום, וביחד עם סמירה קאסם מהעירייה, יחד עם המטה לבטיחות בדרכים בראשותה של סמירה ויוסי בן גזל. אנחנו פה מקימים מה שנקרא את היום הזה, שהכותרת שלו זה באמת יום זהירות בדרכים ויום של קהילה במשטרה. והתלמידים פה עוברים מתחנה לתחנה ומתרשמים גם מיחידות המשטרה, גם גופי ההצלה של כיבוי ומגן דוד אדום, ואני בטוח שהם מגלים עניין, אנחנו רואים את זה פה, והם גם לומדים הרבה דברים. אדוני הנכבד, אני מודה לך על שיתוף הפעולה. תודה רבה לכם.